תראו לכם אישה באה אומרת לבעלה, אחרי שהוא צעק עליה, די, מס לי, חנטר, תקיבי, לא יכול להתאחר אותך, די, אין לי כוחות, הרגת אותי, די, רוצה לי, די, שחררי, בוא נפרד, בוא נגרש, די, לא יכול, הרסת אותי, באמא שלי, אני אומלל, תוסכל, אומלל, בולבל, יובל, עוד פעם מצחוק שלך, לא שמעתי אותו 4 שנים, יא ביי. כל היוטיוב שלי מפורסם מצחוק של זאת, יא לא, אל תדרי לי, לא היום, לא היום. תארו לכם, האישה של ההוא שצועק אומרת לו, מאמי, כל מה שאמרת כפרה אתה צודק. מה התערבתי לך? אתה חכם מני, אתה צודק מני, אתה גן, מה שאתה אומר זה קדוש, כפרה עליך. עזוב, תירגע, למה עצבים? אבל די, אני כבר... חיים, אתה צודק, עזוב. נשבעת, חייתי בשיעור של רוני אנשאולוב, הוא אמר לי שעדיף לי... אתה צודק. זה יביא שלום או מלחמה? שלום. שלום. תארו לכם, אה? היינו כאלה, שלום. אם היינו רואים שאתה טוב ממני, לא הייתי חושב שאני טוב ממך, הכל היה טוב. הכל היה טוב.